מיסטר מתן פרץ, נעים מאוד. אתה רואה את האינטנסיביות של החיים שלך מצד אחד, והלגו זה פשוט... זה לחבות המוח. יש לך קטע עם בניינים לגובה, ראיתי. הפעילות היחידה שמכריחה אותי, להניח טלפון בצד כשאתה בונה, אתה צריך אנרגיה? זאת אומרת, צריך להיות מרוכז, או שאתה גם עייף אתה יכול לבנות? הסשן הכי ארוך שהיה לי בפעם אחת היה... קרה שנעלמת פתאום לכמה שעות ואנשים חיפשו אותך? איפה היית בין 1 ל-4 לפנות בוקר? אתה הפעם הראשונה שנגעת בבריק. או, מתי הייתה החזרה הגדולה? החזרה התחילה בטפטופים. אתה חושב שזה פוגע לך בזוגיות? לא מבינות את העומק שבדבר. זה צעצוע של ילדים. אם אני באמת אביא לך, אתה יודע, סכום כסף בלתי מוגבל, אז באמת יש סט שאתה... אם אתה שואל אותי, מה הטופ 5 סטים שהכי נהניתי לבנות? אני יכול להגיד לך שמקום ראשון... קוראים לי בר גינדי. בשנה האחרונה יצאתי למסע לפגוש את האספנים הכי מעניינים בישראל. ברוכים הבאים לפודקאסט, אנשים ואספנים כבר מתחילים. אז ברוכים הבאים לפודקאסט, אנשים ואספנים. אנחנו היום עם מיסטר מתן פרץ, נעים מאוד. אהלן, מה העניינים? טוב, מה איתך? זהו, התחלנו? תקנח את האף. אני אקנח את האף, מה שלומך, איך אתה? ספר לנו על עצמך בינתיים. נעים מאוד, אני בר, בן 33, אספן מתחיל. בשנה האחרונה יצאתי למסע באמת לפגוש את האספנים הכי מעניינים בישראל. כל פוסט שני שלי על לגו בעולם אתה קופץ. באמצע הלילה אתה מעלה פוסטים מאוד מוזרים, שאתה בונה לגו במקום לצאת לדייטים, במקום ללכת לישון. יש לי סטורי, כן, יש לי סטורי בלילה. יש לי סטורי בלילה של לגו, כן, אחי, חד משמעית. זה מה אני עושה, זה מה מרגיע אותי, מה, זה הדיבור, אחי. אין מרגיע כמו לבנות לגו, זה לחבות המוח, זה משהו שמאוד... מאוד נדיר למצוא לאנשים שהמוח שלהם רץ כל הזמן, והורידו את חברים מנטפליקס. אז אני... אתה חברים, לא סיינפלד? לא, אני בחברים. מה שהורידו את חברים מנטפליקס, אני בונה הרבה יותר לגו, אני יכול להגיד לך בוודאות, כן. אז באמת אתה רואה את האינטנסיביות של החיים שלך מצד אחד, והלגו זה פשוט רילקס. זה מדיטציה. אני כל פעם שאומרים לי, מה, קנית וכזה, וזה יקר וזה, אני קונה מדיטציה. אתה מבין, ככה אני מסתכל על זה, ככה אני משלם על מדיטציה. אז אם הסט הזה עלה לי 100 שקל, קניתי רבע שעה של מדיטציה. אם הסט הזה עלה לי 2,500 שקל או 2,800 שקל, כמו נגיד המגדל של האבנג'רס, או ברדור של שר הטבעות, אז קניתי 12 שעות. של מדיטציה, 12 שעות מדיטציה, כמובן, אתה יודע, אני עושה את זה בכזה, הסשן הכי ארוך שהיה לי בפעם אחת היה 5 שעות, שכאילו בניתי ברצף, אבל אני עכשיו כזה 3 שעות, שעתיים, מדי פעם אחרי הופעה כזה, זה שעה, שעה וחצי, מפזר את זה, כי בניתי כל כך הרבה, בזמן כל כך קצר, שאני צריך רגע... זה המניה של ההתחלה. הטירוף של ההתחלה, חד משמעית הטירוף של ההתחלה, ואחרי שאתה בונה את המגדל של האבנג'רס, הכל נראה לך נורא קטן. אז בניתי את ברדור, ואז סבבה. ואז מה עוד נשאר? נשאר, אתה יודע, הדיילי ביוגל, ושאר המבנים של זה, אבל... יש לך קטע עם בניינים לגובה, ראיתי. אני אוהב, אבל כל עוד הם נכנסים בארון. אם הם נכנסים בארון. ברדור ספציפית הוא שמן קצת, אבל כן, אני לא אוהב עכשיו את מגדל פיזה, את אייפל, סליחה, אני לא אוהב עכשיו את אייפל, כי זה too much בשבילי. יש לך פה פינה לאייפל, אבל כן. יש לי, אבל אני לא... אבל מישהו ישבור לך אותו אחרי זה שבוע. קודם כל מישהו ישבור לי אותו בטוח, וגם, אתה יודע, לא בא לי עכשיו, אחי, להעמיד, אני אוהב שזה על השולחן, אני מסיים את המגדל מטר, שזה הכי גבוה. כן. אחי, ממקם אותו במקום, סוגר עליו, הוא שמור, הוא יפה, הוא רעבה. אייפל, מה אני אביא לו עכשיו דיספליי, זה אלא... כשאתה בונה, אתה צריך אנרגיה? זאת אומרת, צריך להיות מרוכז, או שאתה גם עייף אתה יכול לבנות? מה זאת אומרת? אתה צריך להתרכז בהוראות הסופר פשוטות שיש. שזה, בגלל שזה כל כך פשוט, אז אתה עושה את זה ואתה יכול, כאילו, אני שומע פודקאסטים ברקע, אני שומע מוזיקה לפעמים, תלוי, אתה יודע, בווייב שבא לי. אבל כן, אתה פשוט מנקה את הראש, כאילו, אני שם את הטלפון בצד, אני חושב שזו הפעילות היחידה שאני עושה בלי הטלפון, אני חי דרך הטלפון, קריירה דרך הטלפון, הכל דרך הטלפון. וזה באמת הפעילות היחידה שמכריחה אותי, אפילו שאני רואה טלוויזיה, כולנו בטלפון. הפעילות היחידה שמכריחה אותי להניח טלפון בצד, ואתה יודע, הוראות, קוביות וקדימה. ומה קרה שנעלמת פתאום לכמה שעות ואנשים חיפשו אותך? חשבו שקרה לך משהו? אני עושה את זה לרוב בלילה. אז כאילו כבר, אתה יודע, כשאני מסיים את היום שלי, שסטנאפיסט מסיים את היום שלו, זה 1-2 בלילה. אז אנשים סיימו את היום שלהם לפני 5 שעות כבר. אז אתה יודע, אף אחד לא יבדוק, אתה יודע, אף אחד לא יתקשר. איפה היית בין 1 ל-4 לפנות בוקר? אף אחד לא שם לב. אז זה השעות שלי בדרך כלל. או שבתות.
כן. שבתות אני כאילו, בשבתות אני לא בטלפון באופן כללי, אז אנשים לא מציקים לי. אתה שומר שבת? לא, אני פשוט לא בטלפון. לא מעלה תכנים, לא זה. בקושי עונה להודעות, מתקשר לחברים וכזה, אבל לא ברשתות החברתיות יותר מדי בשבת. אז אני, אחי, אתה יודע, יש לי זמן להיות עם עצמי, אני בונה לגו, אני מכין אוכל, אתה יודע, אני כאילו... בכיף שלי. שבת זה כאילו מושלם. כי אני גם לא לצאת מהבית יותר מדי, זה הבילוי המושלם, כן. אז מה, מתי התחלת עם הלגו? מתי הפעם הראשונה שנגעת בבריק? כיתה, אני חושב, ג' או ב', אפילו לפני. גרנו בקריית ארבע, ואבא שלי היה בצבא, הוא היה חוזר פעם ב3 שבועות, פעם בחודש, פעם בחודשיים. כמו שהוא היה חוזר, רק עונה לנו סט של לגו מסוים. אח יקר. כן, סוגר לנו פינה ממש על הדבר הזה. וזה משהו שאתה יודע, אנחנו זוכרים מגיל קטן, אני והאחים שלי, אני, רמי, דוד, אנחנו זוכרים שהיינו יושבים על הסטים האלה לבנות אותם, ואז היינו משחקים איתם, ואז הם היו נשברים, אז היינו שמים אותם במין קופסה כזאת של כל החלקי חילוף, ואז באיזה שבת לוקחים את הקופסה ומרכיבים מן השטויות, היה לנו סטים, תקשיב, וואי, לאחרונה ראיתי את זה באינסטגרם, בגלל שאתה יודע, אני עוקב אחרי מלא דפים של לגו, אחרי מלא אנשים שעושים, וכל מיני זה. אז פתאום, אחי, קפץ לי הסט לגו של המערב הפרוע, שאבא שלי קנה לנו כשהייתי ביסודי, אתה יודע, ראיתי את הסט, הייתי בטוח תקופה מאוד ארוכה, שדמיינתי את הסט הזה, אתה מבין? כי אף אחד לא הכיר אותו, אתה יודע, זה סט עתיק, זה יצא אני 88, יצאתי, אני שוחררתי ב-88, אחי, הסט הזה יצא ב-96 או 5, אתה מבין? זה סט שלפני 30 שנה. כן, מטורף. יותר אפילו. כן, משהו כזה, 30 שנה. אחי, אנשים לא הבינו על מה אני מדבר. מערב פרוע, אין סטים של מערב פרוע, כרגע, כיום, בלגו. אתה מבין? זה היה משהו, זה היה תקופה של מערב פרוע ואינדיאנים, 95, 96, 97, פיראטים. פיראטים חזק היה. אתה יודע שהייתי בטוח שדמיינתי את הסט הזה, שאתה יודע שאולי הרכבנו מכמה דברים שונים. אני מבין מה שאתה אומר, זה קורה. וראיתי מישהו עולה לאינסטגרם, אחי, את הקופסה שלו, אתה זוכר, פעם ללגו היו קופסאות שהיית פותח כאילו את הזה שלהם, היה להם כזה מכסה, ואז הכל כזה שקוף. היה כזה קופסה סגורה, אבל אתה יודע, חלונות כאלה, שקופים על הסט. כן, שילדים בחנות יוכלו לראות מה זה. אז זה היה כזה, אתה יודע, זה יושב סגור. תשמע, אחי, אני אומר לך, התמונות עכשיו שאני רואה שאנשים מעלים וזה, ופתאום מוכרים סטים כאלה, או הספינת פיראטים, כי היום הספינות פיראטים הם כאילו, לצורך העניין, שתבין כמה אני פריק של הדבר, כביכול המפרס שלהם הוא גם בלוקים של לגו. פעם זה לא היה. פעם היית מקבל מפרס, היית צריך לחבר אותו. היום החזירו את זה בסט של הדה וינצ'י, של הפליין משין, אז הכנפיים שלו, גם בשר הטבעות, הכנפיים של הבר, זה בד, לא בדיוק בד. זה כזה פלסטיק כזה גמיש. ומה, זה נחשב כאילו חלק חדש שיצא עם הסט, או איך הם מחשיבים את זה? אתה יודע מה אני מתכוון? לא, זה היה פשוט, זה היה, בכל הספינות שיצאו, היית מקבל מפרס, היה מפרס כחול, מפרס אדום, אתה יודע, מפרסים, זה היה משהו שהיית מתקין את כל התורן מלגו, ואז שם עליו את המפרס כמנייר. לא יודע, לאחרונה, בשנים האחרונות אין דבר כזה. זה היה קרה לי מקרה מצחיק ממש, בחנות של הלגו בקניון איילון, שאני פרזנטור שלהם, השטג קניון איילון. של מה? שאט אאוט. של הקניון או של החנות? של הקניון. עכשיו התחלתי ממש לא מזמן, ופתחו שם חנות לגו, חדשה, סניף חדש. והגעתי, והחבר'ה של המשרד פרסום שבאו איתי לעשות סרטון לחנות, אז הוא אומר לי, הבחור, תגיד, אתה באמת אוהב את הלגו וזה, או שאתה כאילו, עכשיו זה תפסת איזה נישה היה אני. אמרתי לו, מה יש לך, אתה גנוב? אני מת על זה, זה אבא שלי בחיים, כאילו, אני מסתכל מגיל 4, כאילו, זה מה שאני, פשוט רק לאחרונה יש לי כסף לרכוש בעצמי, אבל כשעבדתי בעגלות לצורך העניין, ההפסקה שלי מהעגלה בארצות הברית, הייתה ללכת ללגו סטור, מטורף. ופשוט להסתכל על דברים. לא היה לי כסף לקנות בשום צורה, כן? אבל פשוט רק להסתכל על היום יבוא, אתה יודע, זה היה החלום שלי, שאומר לי, עשיר, אני אקנה מזרטי, אתה יודע, אני אקנה את הסט, ההוא של הבר הדור. כן, חד משמעית, זה היה, אז אמרתי לו, תשמע, אני מגיל 0, אני כאילו פריק של הדבר, הוא אומר לי, וכמה עולה לגו? שזאת שואלה מוזרה. זה כמו שאני אשאל אותך כמה עולה אוטו. כמה עולה אוטו? שומע, אחי? תביא לי דגם, זה, סגנון, גודל. אמרתי לו, תשמע, לגו עולה מ-19 שקל, 29 שקל. ל4.5, 5, תלוי. אני מדבר לך רק ברמת מה שיש בחנויות, הספנים וכזה, מוצאים $10,000 על הדבר. והוא אומר לי, אז מה זאת אומרת? אמרתי לו, זה טווח מטורף. הוא אומר לי, טוב, מצביע לי על הבית של דמדומים, על הסט של הבית של דמדומים. הוא אומר לי, כמה זה נראה לך? כזה פחות או יותר. אמרתי לו, תשמע, אני מסתכל על הגודל, על זה שזה יחסית סט חדש, באזור 1200. הוא אומר לי, 1200? אמרתי לו, כן, מגיע המוכר של החנות. הוא שואל אותו, תגיד, כמה עולה הסט הזה של הדמדומים?
ואומר לו, בוא נראה, יש את המחיר פה, מרים את הקופסה, 1199. מקצוע. נשמה, אנשים חושבים אני ילד, אחי, כאילו, אתה יודע, כי אני מרכיב לגו, אבל, אתה מבין? אני אומר לך, זה דברים שאנשים לא מבינים את האהבה שלי לדבר, אנשים לא מבינים את במיוחד עכשיו שאני עובד כל כך קשה ברשת כל הזמן, ואני כל יום מעלה פוסט וסטורי וזה, וכרטיסים ועניינים ושטאפים וזה, אז פתאום לגו, מעבר לאהבת ילדות שיש לי לדבר, מה היה לי לחבות המוח בילדות? רוב הילדות המוח שלי היה כבוי, זה לא שזה כמו כולנו. אבל היום זה פתאום, אתה יודע, זה מחזיר אותך לשקט הנפשי שלפני החיים הבוגרים. כן. אתה מבין? שהדאגה הכי גדולה שלך הייתה שיעורי בית, כזה. אתה בעצם חי את הרגע יותר, אתה מבין? ופה אתה חי את השלב ש... וואי, איזה עצבים אתה יכול לקבל אם הרכבת משהו הפוך ואתה צריך לפרק. ככה אני מרגיש את זה, שזה... שמע, זה משהו אחי, לי, אני יודע שזה כל אחד אוהב את זה מסיבות אחרות, יש חבר'ה שאוהבים את זה בארכיטקטורה של הדבר, יש חבר'ה שאוהבים את המשחק שבדבר, אתה יודע. אני מדיטציה. זה משהו אני פתאום נהיה, אתה יודע, בן אדם מאוד, שעובד הרבה בקריאטיב, גם כי אני סטנדאפיסט, אני כל הזמן צריך לכתוב בדיחות חדשות, לחשוב על סיטואציות חדשות, גם כי אני עובד המון בפרסום, אתה יודע, אם זה עם הנבחרת של ביימי, ועכשיו קניון איילון, ואתה יודע, ואופטיקה אלפרין, אתה יודע, צריך לחשוב על תוכן שונה לכל אחד. כן. אז אתה בן אדם שהמוח הקריאטיבי שלו רץ בספרינט כל הזמן, צריך לחשוב, להמציא. לגו, אתה מכבה הכל, ואתה עובד במפעל, בפס ייצור, לבינה לזה. יש בזה משהו מאוד מדיטטיבי. אתה לא חושב הרי. כשאתה בונה לגו, אתה לא חושב. ההוראות, בגלל זה אני לא אוהב לגו טכניקה, אגב. וואלה. אומרים לי, למה אתה לא אוהב הרכבים? לא רוצה לחשוב שאני מרכיב לגו. אני רוצה קוביה לקוביה, לא עכשיו, עם הצילינדר, התחבר. נשמה, אני לא מכונאי. אני מחבר לבנה ללבנה, בונה בניין. אני מחבא את המוח שלי. זה משהו שאנשים לא... בוא נגיד את האמת, ילד שגדל על הרכבת לגו, גם היום, רגוע יותר, שמח יותר, פחות נשרפות לו העיניים ממדיות. תשמע, אחיין שלי כפיר, ילד בן 8, אחי, הוא בונה לגו בלי ההוראות, הוא אוהב את הפאזל שבדבר. זה יופי. שזה קצת פסיכוטי, אבל אתה מבין? כן. וזה ילד שיושב בחדר שלו, ובונה לגו עכשיו 2-3, לא הסתכל באייפד, לא ראה טלוויזיה, לא... ישב, אחי, בנה, אתה יודע, ניפץ לעצמו את המוח, בדרכים שאפשר לעשות, זה מפתח, אחי, זה מדהים, זה פשוט דבר מדהים. אתה אומר שביום יום אתה עובד, העבודה שלך זה להמציא את הקריאיטיב, להמציא. עכשיו פה אתה לוקח את הקריאיטיב של מישהו אחר, של ג'והן מדנמרק, בדיוק. ואתה מוציא אותה לפועל בעצם. בדיוק. אתה בעצם הפועל בניין של הקריאיטיב. הפועל בניין, אחי. עכשיו זה מטורף, כי זה מזין את הקריאיטיב שלך, אני מאמין, זה כמו עיגול כזה, כמו ההפך, אתה מבין? ברור, בטח, כי כשאתה מכבד את המוח, זה כמו שינה. אתה יכול לעבוד כמו מטורף, יומיים, 3, אתה תקרוס בסוף, כן. זה לא טוב. הלכת לישון, אתה הולך לישון כל ערב, אתה קם למחרת, אתה חדש, תבין, מישהו עושה, מילאת את הבטריה. ככה אני מרגיש, אני בתקופות לחוצות מאוד, אני בונה מלא לגו. אתה יודע, זה תקופות יותר רגועות, אני שומר אותו. כן. אתה יודע, אני יכול להגיד לך שהסט האחרון שסיימתי, שזה מצמפת המיון של הארי פוטר, היה כאילו בנייה יחסית קצרה. כן. אבל מרחתי אותה. הייתי בא אחרי הופעה, עושה חצי שעה, מרכיב שקית. אתה יודע, זה מחולק לשקיות. כן. מרכיב שקית, אתה יודע, מפזר, כי ברוך השם, אני רגוע, הכל טוב. אבל בתקופות, אתה יודע, שזה צילומים, ואז מהצילומים להופעה, ומההופעה אתה קם בבוקר, לחדר כושר, להופעה לזה, אחי, אני מגיע בערב, אחי, 12-1 בלילה, יושב ואני עד 5. כזה, אתה מבין? אתה אומר, חייב לפזר את הלחץ בגוף, את החומצת חלב, אתה מבין? חייב לנער החוצה את הלחץ, חשוב מאוד, כי אחרת אתה קורס, אתה מגיע, אתה יודע, זה too much בשבילי. למשל, שירדתי לאילת, הייתה לי הופעה באילת, ויש לי גם הופעה באילת, 21 השמיני, סתם שתדעו. ירדתי להופעה באילת שהייתה לי, אמרתי, אני חייב ללכת לביג, למה, אתה יודע, לגו באילת זה בלי ברכה. ונכנסתי לחנות של הלגו בביג, וסתם כזה, אתה יודע, התרשמתי, אתה יודע, אני כבר... זה החנות עם הדולפין, לא? לא, לא בכניסה? לא באייסבול, בביג. אוקיי. ואני, אתה יודע, אני אוהב חנויות לגו, אני בא, כאילו אני קונה יין. אתה מבין? אני נכנס, זה, ומדבר עם העובדים, אני אוהב מאוד את סניף של קניון איילון ברמת גן, ואת... בגלל שאתה הפרזנטור של קניון איילון. בוודאי, תודה. ואת הסינמה סיטי בראשון. סינמה סיטי בראשון. שהוא פשוט קרוב אליי יותר גיאוגרפית. כן. אז אני אוהב להסתובב שם איזה, אתה יודע, ואני מסתכל, אתה יודע, לקחתי את ידידה שלי פעם, והיא ראתה כמה אני כזה, אתה יודע, לא ישר איזה, אני
שם אחד, אתה יודע. אתה אריסטוקרט, אתה לא חיה. ממש, אתה יודע, מסתובב, שם עוד אחד, אתה מבין? ככה זה נבנה, גם המוכרים גם של החנויות האלה, כל כך מכירים אותי שהם כבר... הם יודעים שהגיע הממה. אמרו לי, מתי נשים את זה פה? ממש ממה, ממש, מי שהיה בעגלות, אתה יודע. אין לי, אתה יודע, אני לא רוצה לשים את זה הרי בקופה עכשיו לחסום מישהו. אנשים קונים, מתי, בוא שים את זה פה. טק, מרכיב את זה ככה. אז הגעתי לחנות של הביג באילת, ואני מסתובב לי, אתה יודע, בכיף. בא אליי מישהו, אתה יודע, אני עם טישרט שחורה, כמו שאני אוהב. בא אליי בן אדם, אומר לי, שומע, אתה יכול לעזור לי? ואני כזה, כן, בטח. אומר לי, יש לי אחיין בן 6 ואחיין בן 3, והם חוגגים במולדת, פחות או יותר באותו זמן, ואני רוצה להביא להם לגו. איזה לגו היית ממליץ? ואז נפל לי הסימון, הוא חושב שאני עובד פה. אתה מבין? ואני כזה, וואלה, בוא, אתה יודע מה, יאללה. אמרתי, כאילו, מגניב, יש לי הזדמנות. כי אני הרי, לפני שהתחלתי לעשות סטנדאפ, אני בהכשרה שאני סיילסמן הרי, עבדתי בג'נטלמן שנים, כאילו, לאחרונה עשיתי להם גם קטע, צחוקים עולם. אתה מבין, עבדתי שם, כאילו, עבדתי בעגלות, אתה יודע, אני מוכר. עכשיו אני פשוט מוכר את עצמי בקריירה, אבל אני מוכר, אני סיילסמן, זה מי שאני. אז אמרתי, בוא'נה, מעניין. אף פעם לא עבדתי בחנות לגו, אבל שהוא שאל אותי את זה, אמרתי לו, בוא איתי. אמרתי לו, אלה הקוביות הגדולות, זה יותר לבני 3, כי אתה לא רוצה להביא להם לגו שזה קוביות קטנות. אותו לדופלו, כן, של הילדים, כן. כל הדופלו, בדיוק, ולילד בן 6 הייתי מביא, יש כזה סט כזה קטן של מכוניות מרוץ, שהוא בונה את המכונית ואז משחק איתה. ממש לא האלה של היופי של הזה. ממש הוא בונה, יש לו כזה סט של 3 מכוניות מרוץ, שהוא בונה אותה ואז משחק איתם. אז אמרתי לו, זה גם בנייה, זה גם הרכבה, וזה גם משחק של מכוניות מרוץ. אז תקשיב, הבן אדם מסתכל, אמר לי, אחי, אני לוקח. לקח את זה, הוא מגיע, אתה יודע, הוא הולך לקופה, אומר לי, ממש תודה, אחי, עזרת לי מאוד. הוא עזר לי. שישים את המדבקה שלו על ה... אני ממשיך לסתובב, אתה יודע, בחנות וזה. אז הבוחרת שואלת אותו, מי עזר? הוא אומר לי, הוא לא עובד פה. אז הוא אומר לה, הוא צריך, אני לא יודע מה הוא עושה בחיים. זה רמת ההבנה. אני יכול למכור לגו מאוד מאוד בקלות. אוי, חזק. זה גם מה שהרגשתי בג'נטלמן, אתה יודע, בתור אדם שפתאום אוהב שעונים, נורא קל לך למכור משהו שאתה אוהב. נכון. נורא קשה למכור משהו שאתה לא מתחבר אליו, וזאת פילוסופיה שאני לוקח איתי גם עכשיו לרשת. אתה יודע, מציב לי המון קמפיינים. ברוך השם. באמת, לא חלילה רוצה את זה. אתה השם שעכשיו חם, אז כולם רוצים להציע לך דברים. ולהמון דברים, אני אומר, לא, תשמע, אני לא מתחבר, או שאני לא מתחבר למוצר, אני לא אגיד פה שמות, כי אני לא רוצה לשרוף את הזה, אבל... בדוק. או שאני לא מתחבר למוצר, או שזה משהו שאני לא משתמש בו. מה אני אעשה עם זה? או מישהי שהציע לי על איזה... אני אגיד את זה בקווים כלליים, שלא הבינו בדיוק, אבל על איזה שואב אבק חדש או משהו כזה, תעשה לו פרסום. אתה יודע, אני מקבל את זה, אני משתמש בו, אני כאילו מנסה אותו? לא. אז איך אני כאילו... ואמרתי לה, תקשיבי, אבל אני יכול להשתמש בו. לא, רק תפרסם אותו. אמרתי, וואלה, אם אין לי אותו, מה אני אעשה איתו? אתה מבין מה אני אומר? אז אני חשוב לי מאוד. אז לגו כל כך קל לי למכור. כן. כל כך אוהב, אני מכיר כל כך הרבה דברים, גם שנים אחורה. אתה מכיר את מאור, איש הלגו? בטח. כפר על מאור, איש צדיק שבאמת מחלק ערכות לגו לילדים, בתי חולים, פצועים שחזרו מעזה, באמת, נשמה תאורה. והייתי אצלו בבית, ישבנו כזה, דיברנו, התחברנו על אהבתנו ללגו, מן הסתם. וישבנו, ואז הוא אומר לי, הסט הזה, זה סט של עתירה, והתחלתי להגיד לו סטים. הוא אומר לי, פולה, אתה חייבתי כזה לאחרונה, אתה מכיר את האולד סקולס של החיים? אני לא, אחי, אתה מסתלבט, אני מכור לדבר הזה. זה הפורנו שלי, כאילו. לפני השנה אני נכנס לאתר של לגו, אחי. אני אומר לך, באמת, אני נכנס, אני רואה סרטונים, יש איזה בחור הולנדי או שוודי או whatever, שיש לו כזה ערוץ יוטיוב שהוא בונה, אתה יודע, יש לו אנגר. מי זה הראת לי קודם? לוקה? זה לוקה שהוא כאילו, הוא קורא לעצמו לגו ארטיסט. הוא אומן לגו, הוא איטלקי, הוא עושה כאילו, בזכותו, עכשיו קיבלו את המזרקת הטרבי, את הטרבי פאונטן. זה עיצוב שלו מקורי, כן. עכשיו זה הגיע כסט. זה שלו. כן, עכשיו זה הגיע כסט כאילו קטן יותר פרקטי, כי הוא כפרה, אתה יודע, הוא הרכיב את הטרבי פאונטן, אתה לא תרכיב את זה עכשיו. אז זה משהו שהוא לגו לקחו בקבוצת לגו קריאטורס, מה שנקרא, שאנשים מציעים רעיונות, ואז מה שמתקבל, לגו הופכת את זה הוא עובר כמה שינויים, כמובן, בהתאמה לקהל, ולגו הופכת את זה לסט רשמי, אז זה מרגש ממש, זה מגניב. יש גם כמה סטים שהולכים לצאת, וואי, אני הולך להיות בחובות, אחי. וואו. אני בראשון לשישי, אני לא יודע מתי הפודקאסט יוצא. אחרי. אז בראשון לשישי היה, זה בעתיד, יש מלא שחרורים של סטים חדשים. כן. מלא, הם עושים את זה תחילת שנה ובאמצע שנה בדיוק. אז ראשון לשישי, מבחינתם זה כזה אמצע שנה. אחי. ראיתי, יש את המכונה של המיני פיגרים, זה חזק ממש. אתה ראית את זה? זה, אני חייב את זה.
אני חייב את זה. איזה דבר. אני חייב את זה, זה מכונת כאלה, כמו של המסטיקים האלה, שאתה שם שקל וזה זה. זה, ראיתי, זה התחשמל לי הפרצוף. גאוני. כל הבוקנוקים. בוקנוק של שרלוק הולמס, שהולך לצאת עכשיו. מה זה בוקנוק? בוקנוק זה ערכה שאתה יכול לקפל אותה, והיא כזה מגיעה לאיפה שהספרים. אתה מבין? מחזיקה כאילו ספרים. ערכה שמתקפלת לעובי של ספר. הולך לצאת ב1 ביולי, ראיתי נעל של נייק, היום אני לא יודע אם פרסמו את זה זה. נכון, אחי. אני לא יודע, זה היום יצא רק, אני לא יודע באמת. אל תדליק אותי עם הנעליים. יש פעמים... גם אנשים שהולכים לי, אתה יודע, ראית את זה? של אלכוהול, אתה יודע, אחי, זה לא של לגו, וזה גם לא... לא יודע, ראיתי של נייק, של דנק, היום עשו עם כזה, ככה, היא כזה עומדת כזה. הם עשו עם אדידס, אבל אתה יודע, הביצוע לא... לא יודע, יש הרבה AI. יש את זה לחבר שלך, את האדידס, זה לא ביצוע. יש מלא AI, וגם זה, אתה יודע, או מוקים. אבל מה, בראשון לשישי, כאילו, אתה נכנס ללגו סטור בישראל ויש את זה כבר? או לא שזה יודע בארצות אם זה הברית בראשון מגיע לשישי? לישראל, אבל בשחרור האחרון הם הגיעו באותו תאריך, כן. כן? בשחרור האחרון הם שולחים בכל החנויות, ואז משחררים את זה. כן, הסט של שר הטבעות של The Shire, זה, אחי, היא שלחה אותו אליי, אמרה לי, זה יוצא בשני, אמרתי לה, נכון? כאילו, זה יוצא ביום של השחרור, פשוט שלחה לי אותו לפני, היה לי אותו איזה 3-4 ימים לפני כולם, בניתי אותו. ספילרת לכולם את העולם. וואי, ספילרתי, לא, אבל זה כיף, לגו זה אחד הדברים שאתה הכי אוהב שהוא ספיילר, כי אתה רוצה לראות את הגודל של הדבר. אני קניתי את הפינת, איך קוראים לזה, ה-2-door corner, הבניין הזה, המבנה הפינתי, קניתי אותו, לא רציתי במבנים, אבל קניתי אותו, כי מישהו בנה אותו. הייתי סטול בטיקטוק, אמרתי, וואו, בוא'נה, זה דיבור. אחי, נהניתי, בגלל הסרטון, שזה בחור באינסטגרם ובטיקטוק, בחור צעיר כזה, another day, another Lego. מכיר אותו? לא. וואי, תשמע, הוא גומר אותי. שלח לי אותו, אז נקפיץ אותו פה. כל סט שהוא בונה, אני קונה. איזה מלך. וואי, זה ממש מטורף. אז כן, זה משהו שחובבי לגו, אני חושב, אוהבים לראות את זה. כן. כי אתה אומר, בוא'נה, אוקיי, זה הגודל, יש לי איפה לשים את זה. אבל כשאתה קונה סט שאתה לא יודע, לא ראית אף אחד בונה אותו לפני, אתה אומר, אני רץ פה על סיכון שיהיה בהצלחה, כאילו. ואני במיוחד שכבר המקום שלי הוא כבר, אתה יודע, הולך ומצטמצם, ראית את החדר. אין כבר יותר מדי, אחי, קניתי דיספליי קייסס מטימיו, הזמנתי, כל מיני כאלה, רק כדי שיהיה משהו לשים על ה... עכשיו מהלגו סטור, נשבע, תראה. עכשיו הזמנתי, אחרי זה פסיכופת. אחי, תראה מה הזמנתי. זאת ההזמנה שלי, אחי, תקרא מה כתוב. עמדת תצוגה לדמויות לגו. 2. עמדת תצוגה לדמויות לגו הארי פוטר. 1. עמדת תצוגה לדמויות לגו בצבע אדום. נכון. לגו דמות לגו מוגדלת, חייב שיהיה זה, ולגו בוטניקל. שזה המתנה ברכישה, בסדר. פינקו אותך. אתה מבין, אחי, למה? כי מה שקראת עכשיו, העמדת תצוגה לגו לא היה, אני חושב, איזה שנה, אחי. מה זה עמדת תצוגת לגו? הרחב, לאורך הנמוך, שזה כזה עם מדרגה בפנים. כן. אחי, לא היה את זה, אני חושב שזה חצי שנה. עכשיו, אני בפתיחה של החנות לגו החדשה בקניון איילון, ברמת גן, הגיע שם הבעלים והיבואן של לגו בישראל וזה וזה. שאלה ראשונה, מה עם התצוגות? אחי, תגיד לי מתי מגיע. הוא אומר לי, מה זאת אומרת? אין, אמרתי לו, לא, אין, תראה, אין, לא זמין. הוא שואל את המנהל שם, אומר לו... איך אני אוהב את השאלות של הבעלים? מה, אין? הוא כאילו יודע מה יש במלאי. הוא שואל את הבעלים שם, גם, הוא אומר לו, אין, הוא אומר לו, לא, זה, יש מחסור, כאילו, גם בחו"ל. טוב, אבל תעדכנו אותו, כפרה, אני רשום לעדכונים, אחי, יום שלישי בבוקר. קיבלתי הודעה, מוצר שהתעניינת בו חזר למלאי, אחי, יום שלישי בצהריים, עשיתי הזמנה כבר. הם באמת מחזירים למלאי מה שאתה אומר לו שהתעניינת? ברור, הרי, מה שאין במלאי, זה מה שיש, משהו מיוחד מאוד, מעבר לדברים של כמובן, אתה יודע, המנויים וכאלה, בלגו סטור, ספציפית, חשוב לי, תשמע, אני קונה בזה יותר בזול, והוא יותר בזול, והוא יותר בזול, סבבה, הכל טוב. הלגו סטור, בגלל שזו חברה בינלאומית מן הסתם, אז יש לך משהו סט שאתה רוצה, והוא לא נמצא כרגע, אתה נרשם במייל. ברגע שהסט חוזר למלאי, הם נותנים לך... לא, זה גם טוב להם, כי הם רואים איזה סט הם ימכרו, הם לא רוצים לשאר עם סטים במחסן. בדיוק, אתה מקבל פתאום הודעה, הנה, היום החלק הזה בחנות הוא 50% הנחה. אחי, וואלה, כל הסטים שלה, קניתי את כל הסדרה של ה-F1, של הפורמולה, הם הוציאו עכשיו סדרה שאתה יודע, של 10 רכבי מרוץ קטנים כאלה, מכונות מרוץ קטנות, שזה מרכיב את הסט של 10. ואני, יש לי בעיה. או שאני לא מתקרב... אחת? המון. אוקיי. אבל בלגו אני מדבר. או שאני לא מתקרב, כמו שאני לא מתקרב לנינג'אגו וכל הדברים האלה, אחי, וסטאר וורס, לא נוגע. הארי פוטר יש לי כאילו איזה 3... קיבלתי מאוד בחור שיימינג על נינג'אגו. קיבלתי מאוד מישהו שיימינג על נינג'אגו. כן, זהו. אחי, לא יודע. ניחן אמר, כן, גם זה סדרה של זה, אבל אתה יודע, אני מתרחק מסקשנים מסוימים, כי אני אומר, מה, אני עכשיו אביא את הכל?
לא יכול להביא את הכל. אי אפשר. אי אפשר. מארוול, אחי, יש לי 4 המבנים. 4 המבנים. דיילי ביוגל, אבנג'רס טאוור, סנקטום סנקטורום, והאוניברסיטה של פרופסור אקס. אבל תשמע, אני כאילו, אני רוצה להשאיר בתוך הארונות את הדברים, את המוניומנט. ולאיפה אתה גודל פה? וכל הדיספליי קייסס זה כל הבריק הדס. כן. אתה יודע, דברים כאלה, קטנים יותר, זה שכל הפיצ'יפ קייס, תחוף לשם. תשמע, זה הכסף שלהם בסופו של דבר, האקססורי זה הרווח הכי גנוב, גדול, אחי. בככה אני יש לי רואה את זה. תיק לגו, תיק שלי, תיגב. כן. יש לי, קניתי עכשיו בלגו סטור, שם, בפיצ'יפ קייס, קניתי כזה טאג לשם, שאתה שם על המזוודה, כאילו, גם לגו, אתה יודע, מלא שטויות, אחי, מחזיקי מפתחות, אחי. אתה רוצה להראה לך מה אני הביא לסוכן שלי? יאללה. מצחיק, מעניין אם אני הביא לו את זה לפני, שיצא הפודקאסט או אחרי. זאת הלבנה של הלגו, זה הביאו לי אחותי היקרה וגיסי, תמרי ורפאל. חזק. וזה אני רוצה להביא מתנה, קניתי את זה בדוביי ושכחתי להביא לו את זה, לסוכן שלי. חזק. למה? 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 הוא אוהב כסף. כי הוא איש הכסף, אחי. זה האיש, אחי. זה האיש שמביא כסף. הוא איש כסף. לגל זהבי, הבאתי כזה מזהב. גל זהבי. כן, אחי, הבאתי לו כזה, לגל זהבי, מתנה, איש זהבי. כפרה עליו. אז מתי בעצם חזרת? היית ילד בקריית 4, קיבלת לגויים של אבא שלך קטנים, זרקתם הכל לזה. מתי הייתה החזרה הגדולה? החזרה התחילה בטפטופים. עברתי לחולון, לפה, לפני 4 שנים. ראיתי מכונה כזה. מה זה, קורונה? אחרי קורונה? מה זה? ממש סוף הקורונה. כן. 2021. כן. עברתי לפה עם שותף, עם דור כפרה עליו, וישבנו לאכול באיזה פיצריה פה, סתם היינו רעבים, וליד הפיצריה הייתה מכונה, כמו מה שיוצא עכשיו של לגו, מכונה כזאת, עם מלא מיני פיגרים. באמת? של לגו. שאתה שם 5 שקל, יוצא לך 1. אז היה, לא ראיתי דבר כזה. עברתי, אני אראה לך אותם, אתה רוצה לראות? קיים? לא, המכונה הזאת. לא, המכונה הייתה פה, אחי, ליד הפיצריה. אמרתי, מה, 5 שקל לגו? יאללה. הלכתי, קניתי שטות בפיצריה וזה, קניתי איזה 5-6 כאלה, מיני פיגרים. של ליל ג'אגו, אגב. הצחיק שאתה אומר. קניתי, היה נראה לי מגניב, סמוראי וזה, לא ידעתי מה זה אומר. אמרתי, זה לגו, אבל איך שעברתי, לא היה לי כסף, לא היה לי שקל לתחת. אמרתי, אני עכשיו עובר לחולון, אני בהתחלה חדשה, סיימנו את הקורונה, זה לגו, אני אדע לפי הלגו את ההתקדמות שלי בקריירה. חזק, זה טוב. קניתי את זה. Good timeline. כמה זמן אחרי זה, אבא שלי זכה בטיול לארצות הברית או משהו, והוא לא רצה ללכת, כי אמא שלי לא רצה לבוא איתו, שלח אותי ואת אחי רמי. 8 ימים בארצות הברית. שם הלכו אותנו לסיבוב, ראיתי זה, קניתי את הזה של חברים. כן. את הסט של פרנדס, של הסדרה. היה לי 2. אוקיי, זה אמרתי, אוקיי, מגניב. עבר כמה זמן. ובנית, אתה קונה בונה. ברור, מיד. אוקיי. קניתי את The Office. הסט של The Office. גם היה סט ישן כזה וזה, מצאתי אותו באיזה חנות. ואז התחלתי, אמרתי, טוב, יאללה, בוא נלך ללגו סטור. אני מדבר איתך ברווחים של כל פעם שנה. בוא נלך ללגו סטור, נראה מה יש. ואז קניתי יש על המקרר את השחמט. כן, חזק. קניתי את השחמט, עוד איזה כמה פרחים קטנים, אמרתי, אוקיי, מגניב. ובשנה האחרונה, זה כבר היה, אתה יודע, אני חושב, ממש שחזרתי במילואים, התחלתי לקנות, אתה יודע, להתפוצץ, כאילו, על 2024 הייתה השנה, כאילו, שהתחלתי, האבנג'רס טאוור, ואתה יודע, להשתגע, קניתי לי באוגוסט, אני זוכר, אמרתי, זה המולדת שלי, אני את האבנג'רס טאוור. מתי המולדת שלך? באוגוסט, ב-18 לאוגוסט. ו-2024, יום הולדת קודם, אמרתי, יש לי תירוץ. יאללה, יום הולדת, אבנג'רס טאוור הבאתי, ואז משם זה כבר הבנתי, אוקיי, צריך ארון, צריך משהו. אתה מבין? אז נכנסתי לאיזה סחרור פרנזי, אבל עכשיו אני כזה קצת מעט. תשמע, גם מצאתי סטים שאין יותר, אחי, סימפסון זה בית. כן. אחי, אין אותו יותר. והבאתי, אחי, בפייסבוק מרקט פלייס, דיברתי עם ההוא, היה לו בדיוק סגור, היה לו בדיוק זה. לא, גם תשמע, אם אתה רוצה לקנות בפייסבוק מרקט פלייס, וואלה, יכולים לדפוק לך מחיר, צריך לשלוח איזה שליח. כי מכירים אותך קצת, אז אתה יודע. אז זהו, אני לא יודע, אני פשוט רואה את המחיר לפני גם, אתה יודע, המחיר הוא לא יכול לעלות לי, אבל אנשים אומרים, בוא'נה, אתה מוטל פרץ. אתה יודע, נפגשת באיזה סמטה חשוכה לקנות לגו. מרקט פלייס, בוא'נה, אתה מוטל פרץ, חשבתי את זה. אפשר את הלגו שלי כפרה? אבל אני פחות עכשיו בזה, אני עכשיו עובד בשותפות עם לגו סטור ישראל.
אז אני שולח להם, אני שולח הודעות הכי מוגזמות, תקשיב טוב, לבחורה בשם נועם, כפרה עליה שהיא החיים שלי. אני שולח, אחי, תראה, אני שולח לה, מה זה? מתי זה? אחי, על סטים, אתה רואה? אני שולח לה, מה זה? איפה הסט? הנה, רק דיברנו על זה, אחי. כן, בבקשה, הסט שלה זה. אחי, תקשיב טוב, הוונדינג משין. אחי, אני שולח לה, אחי, הנה, קרסטי ברגר. תשמע, הוונדינג משין הזה, והקרסטי, זה יעוף תוך יומיים בערך. אחי, הנה, הם שלחו לי את הטירה של היפה והחיה. של דיסני, כן. הם שלחו לי את זה, שזה היה באמת אחד הדברים. סבבה. לא, אנשים, אני פתאום מקבל איזה, אתה רואה למה לא אוהב אותי בטלפון? רגע, יצאו להראות לך דברים, אני כבר רואה זה, הודעות, כבר המוח שלי נשרף. לא, אבל זה משהו שמדהים. אני אוהב מאוד מאוד מאוד. גם זה טוב, בעתיד שתהיה לך אישה, אז היא יודעת שאתה לא הולך לי, אתה יודע, זה לא סיגרים, זה לא וויסקי. את צריכה אותי, אני בחדר לגו. אתה מבין, אחי? איזה אישה לא תרצה דבר כזה, אני לא מבין. את צריכה אותי, אני בונה לגו עכשיו, הכל טוב. אתה חושב שזה פוגע לך בזוגיות? אני חושב שאני יוצא בגלל זה פחות לדייטים, כן. וגם בכל מסתכלות על לגו, הם לא מבינות את העומק שבדבר. הם מסתכלות על לגו, זה צעצוע של ילדים. כן. כן, אני יושב בלגו שלו וזה, פיו, פיו. לא, אני בונה. זאת שאתה אוטיסט, בלי להיות אוטיסטים. אולי הוא על הרצף, אולי הזה, אתה יודע. לא בקטע רע, לא בקטע מעלים, בקטע שכאילו, טוב, יש לו בעיות. הם לא מבינות שזה כאילו, ההפך. זה... כל פעם שמישהו אומר לי, אתה יודע שדויד בקאם מרכיב לגו, מת על לגו. חולה על לגו. חולה על לגו. יש לו תמונה עם הספינה, עם הזה, כן. את שירן. מה איתם? לא, קימה. מה ההבדל? לא מה ההבדל בין דויד בקאם, כן, בוא, יש המון הבדלים. כן, בוא, לא זה, אבל תבין, כאילו, אז אנשים לא מבינים שזה טרי קרוז. אחי, הבחור הענק הזה. שמע. אבל דיוויד בקאם הוא גם בן אדם גברי, אתה מבין? הוא גבר. זהו, דיוויד בקאם זה הגדרה של גבריות, אתה מבין? אז מה... זהו, אז הם כזה, מה, זה ילדותי, ואני מראה להם את החדר, נדפק להם המוח, אתה יודע. האקסית האחרונה שלי, כפרה עליה. היא כאילו, היא אמרה לי, תקשיב, אני לא מבינה מה אני רואה, כאילו, אני מראה לה, ותראי, והיא כזה, וואו, תודה, היא לא יודעתי, אני יודע, אבל היא אמרה לי, תשמע, זה ממש כיף, אני לא מבינה מה אתה מתלהב מזה, ואני משוויץ לה גם בדברים. היא אומרת לי, אבל זה ממש מגניב לדעת שכאילו, בוא'נה, אתה בממד. כאילו, אתה מבין, הנה, אתה יודע, בחורות צריכות את הביטחון הזה, איפה אני בממד, נשמה, אתה יודע, היא אומרת לי, מה אתה עושה? אני שולח לה תמונה, אתה יודע, של האייפד, אני עושה את ההוראות באייפד, זה הרבה יותר נוח לי מאשר דף. לכן אני מראה לה תמונה של האייפד עם איזה פודקאסט ברקע, ואני אומר לה, הנה, אני בשקית 10. כן, אחי, היא אומרת לי, בוא'נה, תשמע, אתה לא רואה בעיניים, אבל איזה כיף, ממש, אחי. הכי כיף בעולם, במיוחד גם במדינת ישראל, כפרה עליך, אתה יודע. ארץ הקודש, כן. כן, כן, יש הזקות אחרי, אני נכנס, מסתכל. אתה יודע, יש תקיפות של החות'ים. החות'ים לא מבינים כמה טוב הם עשו לי לאוסף. אמרו כזה, היה את התקיפה האיראנית גם, שאמרו, חבר'ה, לא לצאת מהממד, כל מהלך התקיפה האיראנית. נשמה, אתה יודע כמה סטים הורכבו? אתה יודע כמה סטים הורכבו בתקיפה האיראנית, אחי? וואו, איזה כיף היה. אני אפילו זוכר איזה סטים הם היו, אחי. איזה סטים? בתקיפה האיראנית הרכבתי את הארי פוטר. חזק. את ביק ביק מהארי פוטר, ואת גרוט הרוקד. גרוט הרוקד בתוך האגרטל, הרכבתי בה. איך כיף? איך היה לי כיף, אחי? סורי, כן? זה תקיפה איראנית, והשם ישמור, צריך להשמיד אותם, כן? אבל אני נהניתי של החיים. תשמע, אולי אפשר לעשות ניסוי, לשלוח להם כמה סטים של לגו, אולי הם יירגעו קצת, הם לא רגועים. אחי, בוא נגיד את האמת, אם כל העולם היה מרכיב לגו, לא היו מלחמות, אחי. נכון. לא היו מלחמות, מה צריך, אחי? הכל טוב, לגו. זה גם למה חברת לגו העולמית לא מייצרת, אתה יודע, נשקים, כלי מלחמה, או נכון. אלכוהול, או דברים כאלה, כי הם מאוד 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 פציפיסטים. כן. ואתה יכול להבין למה, כי מי שבונה לגו, אחי, למה אתה מכניס נשק? יש כאילו רגוע. חרבות של פיראטים, זה הכי הרבה, אתה יודע. אבל למה להכניס נשק, אחי? הכל טוב. ואיך גדל הטרנד הזה בשנה, שנתיים האחרונות? אתה מרגיש את זה? אתה כן. מבין שזה טרנד מתחיל להיות. זה נהיה חזק מאוד. מה? אני חושב... זה רק בישראל. בכל העולם. בזמן שכל החברות, כל חברות הצעצועים בשנה האחרונה ירדו ב-17%. כן. סליחה, ירדו בעשרות אחוזים, לגו בעלייה של 17%. שזה לא נורמלי. בשוק שמתרסק. אני לא יודע אם צריך להיות בחנות צעצועים לאחרונה. השוק הזה מתמוטט. כן. אחי, אנשים לא נסגרות חנויות. אני בעיניים שלי ראיתי כמה חנויות של צעצועים, שכאילו באתי לקנות מהם משהו, לאחיין או זה, החנות נסגרת לי בפנים, כאילו. וואלה. לפחות 3. אז השוק הזה מתרסק, אז דווקא בשוק שמתרסק לעלות ב-17% זה פסיכי בעיניי. למה? כי לגו הבינו דבר מאוד פשוט. אם אתה מגדיר צעצוע כצעצוע הוא לילדים, וברגע שאתה לא ילד יותר, אתה לא משחק בצעצוע. אבל ברגע שאתה מגדיר משהו כארכיטקטורה, כן. או, אתה יודע, או איזושהי דרך להעברת זמן, או משהו שהוא אסתטי. אחי, הלגו בוטניק של הפרחים התחיל
ורד וזרב ורדים, יש היום אין ספור סטים. לאמא שלי במשרד יש, לאחים שלי, לאחיות שלי, פשוט סטים. אני אומר לך, זה הציץ. יש לי פה. זה הציץ, שכאילו, תשמע, הוא נראה יפה כל הזמן. אחי, במשרד בפנים, יש את העץ בונזאי, יש לי בחדר שינה, במבוק. אחי, כאילו, תשמע, זה פרח, זה עציץ, שכיף להסתכל עליו, הוא יפה יפה. אמא שלי מנהלת בית ספר, אומרת לי, כל מי שנכנס אליי למשרד, קניתי לה את פריחת השזיף הזה. ואחי, אמא שלי אמרה לי, כל מי שנכנס אליי למשרד, אמרתי לי, וואו, איזה יופי. איזה כיף. פלסטיק, אתה אנשים שלא יודעים... איזה כיף. אחי, זה מדהים, אני מת על זה. הם מבינים שזה משהו שהבוטניק נכנס לשוק, וזה רק ההוכחה שברגע שאתה אומר לבן אדם, זה לא צעצוע. יש צעצועים, יש לנו צעצועים, מה שאתה קונה זה פיס. ראית, אחי, בחדר? יש לי מונליסה, כן. יש לי את הוואן גוך סטארי נייט, וואן גוך חמניות. כן. יש לי את מכשיר התעופה של דה וינצ'י. זה ארט, אתה מבין? ובזמן שאתה מרכיב את המונליסה, על הקופסה יש לך מין ברקוד, שאתה שומע פודקאסט, שמדבר על אומן הלגו שבחר את המונליסה, חזק. אל מול... איך באמת אפשר להעביר את המונליסה בלגו. אני מחכים. הם מנגישים לך דברים מסובכים דרך הלגו. זה מדהים. או דברים שאתה לא יכול להשיג. איך עכשיו תביא למבורגיני? אולי אתה יכול להשיג למבורגיני, אבל וואלה, אולי לא בא לך לשים 2 מיליון שקל על ברזל, כן. אתה מבין? זה, אני זוכר, ישבתי את זה לספר שלי, ודיברנו וזה, וישבתי מאוד בן אדם, ארס כזה, כבד, ממש. הוא אומר לי, אתה בונה לגו? אמרתי לו, כן, עכשיו, אתה יודע, אמרתי, בטח תגיד לי, מה אתה ילד, מה אתה זה, מה אתה לא התבגרת? הוא אומר לי, אתה עושה רכבים? נשמע לך, אחי. אמרתי לו, לא, האמת שאני בבניינים יותר. הוא אומר לי, אני יכול להראות לך משהו? אמרתי לו, מה, בטח, תקשיב, הוציא את הטלפון, מראה לי תמונה של הלמבורגיני אדומה, אחי, מראה לי. אומר לי, תשמע, זה אהבת חיי הדבר. אליזי, הרכבתי את זה, אחי, ישבתי שעות, אחי, אתה לא יודע איזה דבר. אתה מבין, הבנייה של הלמבורגיני חסכה כמה אנשים בבית חולים באותו יום, אתה מבין? במקום לדקור, סתם. אבל תחשוב, הבן אדם ישב ובנה למבורגיני, חתכה אחרי חתכה, מה שנקרא, והוא עכשיו זה הפרייד אנד ג'וי, אחי, הוא הראה לי את זה, כאילו מראה לי את הבן שלו. אתה יודע, הוא כאילו, עכשיו, ראיתי גם עליו אין לו למי להראות את זה. הוא לא מראה את זה לאף. כי חברים שלו ארסים. אתה מבין, חברים שלו, מה אתה ילד, מה אתה מרכיב, מה אתה ילד? ואתה שומע אותי ואת אלמוג, הספר שלי, מדברים על לגו, אומר לי, המת להראות את זה למישהו תקופה, אתה מבין? ווואלה, זה מדהים, חבר'ה, תקנו לגו. באמת אני אומר, זה פחות בלגן, זה מדהים, וזה גם מתנה מגניבה מאוד. מתנה, יש לי, לא יודע אם ראית בממד שלי, בהפי פלייס שלי, יש לי סטים בתוך שקיות. כן. גם השקית שם מאחוריך, לדעתי. יש לי סטים בתוך שקיות, כי זה האמרג'נסי, יש מולדת למישהו. ילדים, יש איזה ילד שעכשיו הבאתי לו עם סרטן, חולה סרטן, שאמא שלו דיברה איתי, והוא אמר לי, אמרתי לו, מה אתה רוצה? מה, יש משהו שאני יכול להביא לך וזה, מה אתה רוצה? הוא לא, ראיתי שהוא התפדח, כי אמא שלו לא, כנראה לא שתה לו להגיד, אבל הוא אמר לי, הייתי רוצה את ה-C3PO, שיהיה לי רק את שניהם, אני רוצה שיהיה לי סט. זה ילד גבר. אמרתי לו, יאללה, קיבלת, כאילו. אחי, נכנסתי לאתר, אחי, טק, הזמנתי, אחרי יומיים זה היה פה, אחי, הבאתי לו את זה עכשיו בהופעה בכפר סבא, אחי. כי זה, אתה יודע, קודם כל אני לא יכול להגיד לא לילדים סרטן, בוא נגיד את האמת, אם אתה אומר לא, הבעיה אתה, אבל גם כי, אתה יודע, תשמע, זה מה שהוא אוהב, אני מבין את האהבה. כן. אני לא מבין ספציפית את הסטאר וורס, כי אני זה, אבל אני מבין את האהבה של, יש לי אחד, לשים את חבר שלו לידו, אתה מבין? זה משהו שאותי אישית ריגש מאוד מאוד, ואני יודע שהפודקאסט זה לא כזה נצפה, אז אני יכול להגיד פה דברים, אתה יודע, אני יכול לפתוח פה, אחי, לזה, אני לא... הפודקאסט הזה, המטרה שלו להגיע לנטפליקס, הוא יגיע לנטפליקס, ואתה תעשה שיתוף גם, אני אעשה לך קולבוריישן, תחבס. נעשה רילסים, קולבוריישן, אחי, חד משמעית. תשמע, בוא נגיד לך את האמת, אחי, בוא'נה, זה הדבר שאני חייב לדבר עליו בעולם, חוץ מסטנדאפ. חוץ מסטנדאפ, אני חושב שסטנדאפ ולגו זה שני הנושאים שאם אתה לא תעצור אותי, אחי, אני לא אפסיק לדבר עליהם. זה הדבר תשמע, אני מגשים פה חלום ילדות. אתה מבין? אני מגשים פה חלום, זה מה שאנשים לא מבינים, אני מגשים פה חלום ילדות, כל החיים שלי הייתי נכנס לחנויות לגו, ובוהה בקופסאות שאני אומר, 500 שקל. כן. איפה? זה תמיד היה יקר. כאילו, מבחינת תראה, יקר זה הסט הראשון, כי אתה לא יודע מה אתה מקבל, אתה לא מעריך את זה, אתה אף פעם לא בנית, אז אתה לא יודע מה זה 500 שקל, מה הם יתנו לך. נכון. אתה מבין?
אבל אחרי שכבר שמת סכום מסוים, אז אתה מבין value for money שאתה מקבל. אמרתי לעצמי, מההתחלה דווקא בגלל שאני יודע כמה אני אוהב, אני יודע שזה יכול להיות בלדות שלי, הצבתי לעצמי גבולות. אמרתי לעצמי, אתה לא פשוט תקנה כל סט, יש אנשים שאתה יודע שקונים כל סט חדש שיוצא קונים. לא יכול לעמוד בדברים האלה, וגם זה נראה לי מטורף מדי, אני יודע, יש לי עבודה, אני לא יכול... אמרתי, תגביל את עצמך. מה אתה ממש ממש אוהב ומה ממש נראה לך מגניב. אמרתי, אוקיי, מרוול, גיבורי על, חמוד, סקשן, ומה שנקרא עיצובי, אוקיי? אסתטי, שיהיה יפה. אתה יודע, זר פרחים, הלהקת ג'אז שיש פה, אקווריום שיש לי שם, אסתטי, יפה. עכשיו, איפה הבעיה שלי נכנסת? שיש לך סטים שהם גם גיבורי על whatever וגם נורא אסתטיים. אתה מבין? כמו המגדל של האבנג'רס. כן. אחי, שר הטבעות, תקשיב, אני אמרתי לעצמי, אתה לא נכנס לזה. אתה לא נכנס לשר הטבעות, אתה לא נכנס לזה, די, מספיק, זה המון. יש המון שיט של שר הטבעות. כן. ואמרתי, לא, זה גם סטים גדולים. אחי, אמרתי את זה לעצמי, איזה חודש, חודשיים, 3, קניתי את הברדור, אחי. אמרתי, אני חייב לפרק את הדודה הזאת, אני חייב לבנות את השיט הזה, אחי. אחי, ראיתי מישהו מרכיב את זה בטיקטוק, אחי, אמרתי, אני חייב לפרק את הדודה, זהו, לא יעזור כלום. אתה יודע, אנשים רואים סרטוני אוכל, הולכים מזמינים בוולט, אני רואה את זה, נכנס לאתר שאחי, 2 בלילה, אני הולך את הרכישות שלי, כל הרכישות של 2 בלילה, אחי, באתר של לגוסטור. אחי, אוסף לעגלה, כמו אלוף. לא, אבל אז הברדור הייתי חייב, ואז הגיע כמובן השייר וזה, ויש כל מיני דברים של שר הטבעות שאני, עכשיו שיגיעו הדיספליי, כי יש לי את כל הבריקד של שר הטבעות בקופסאות. מפחיד. אחי, רמה גבוהה. זאת הייתה בנייה, שמע, אני נלחמתי בשדים, אחי. לי קשה, זה ענק. ואתה... יש לך את המסגרות, ויש לך את... וכל חתיכה היא כזאת, אתה יודע. אם לא בנית כלום, הכל... אתה זה, בום. אחי, אני תופס... יראת קודש, אחי, תפסתי את הדבר. אתה לא מבין איזה פחד. זה היה אחד הדברים המטורפים, אבל אני יכול להגיד לך, שאם אתה שואל אותי, ואני יודע שלא שאלת, אבל אם אתה שואל אותי, מה הטופ 5 מבנים או סטים שהכי נהניתי לבנות, אני יכול להגיד לך שמקום ראשון, הבית של שכחו אותי בבית, אין בנייה כיפית כזאת. כי הם שמו בפנים את כל הפיצ'רים של אתה יודע, מייקל ג'ורדן מסתובב על, אתה יודע, על רכבת, זה נפתח פה, ההוא מחליק שם, כל מיני שטות, יש מלא איסטר אגז, מה שנקרא, בתוך הבית. הבית נפתח לחלוטין כולו. אתה חי בשביל האיסטר אגז, אתה. אימאלה. הבית נפתח לחלוטין כולו פרונטלי. אתה יכול לראות את כל הזה, ונפתחת גם עליית גג, והוא מגיע עם בית עץ כזה, והרכב של הגנבים, כי מקום ראשון. מקום שני, Avengers Tower, חגיגה לכל אורכו ורוחבו, סנקטום סנקטורום, מקום שלישי, מקום רביעי, הסקייליין של גותם, איזה חגיגה של דבר, מקום חמישי, שהיה קשה, אבל מגניב מאוד מאוד העיצוב, אני שם אותם ביחד, אופטימוס פריים ובמבלבי. קשה. כי הם אשכרה הופכים למסעית ולרכב. חזק. וזה לגו, אז יש גם את הדמות של אופטימוס פריים, וגם את המסעית, שאתה מראים לך בהוראות, איך אתה מקפל פה, מוריד שם, טק, טק מסעית. כן, כן, כי בצעצועים המקוריים, אתה יודע שזה הופכים טרנספורמרס, זה בדיוק. אז אני מכניס את אופטימוס פריים ובמבלבי, כבנייה החמישית הכי מדהימה שהייתה לי. אם אני באמת אביא לך, אתה יודע, סכום כסף בלתי מוגבל, אז באמת יש סט שאתה עליו. אני אגיד לך מה, אני לא אוהב את הענקיים והיקרים, למשל אייפל והטיטניק, אין לי איפה, אני לא רואה איפה אני שם אותם בכלל, ואני לא רואה, אני גם שונא בנייה רפטטיבית. חלון, דלת, חלון, הכיף בבניות של מרוול וכאלה, זה שכל קומה בבניין יש משהו. כן. אבל אם היית מביא לי, וואי, כמות בלתי מוגבלת של כסף, איזה סט הייתי מביא, הייתי קונה את המערב הפרוע, אחי. את המערב הפרוע ואת הפיראטים שהיה לי אני אמצא אותם, 95, 96, אחי. כן. אני קונה את כל הסטים מאותה תקופה, כן. חד משמעית, המערב הפרוע ואינדיאנים ופיראטים, כל מה שהיה אז, כל אני קונה. אתה סט עם נוסטלגיה, אתה אומר. סט עם נוסטלגיה. מוציא כל הכסף שלי על נוסטלגיה, חד משמעית. מעניין, ויש לך חבורה כזאת של חברים, חברי לגו כזה, שאתה, אתה יודע, כי אתה לא ישר מעלה לאינסטגרם, זה קודם עובר בין החברים, לפני שיש משהו שאתה מביא איזה משהו, קונה או שולח. יש לי את זהבי, מרי, שגם היא הייתה אצלך, נכון? נכון. גם מדהימה, מרי מתוקה, אני אוהב אותה מאוד. וגל גול, גל זהבי, שהוא חמוד מאוד, ויש מישהו שאתה יכול לדבר איתו על הנושא, שמבין בנושא.
זה מאוד מאוד כיף. והאחים שלי, כי האחים שלי גדלו איתי באותו בית. הם גם, הם בעניינים? הם, כאילו אני משוויץ להם קודם כל, לפני כולם, לרמי ודוד. הם לא בונים לגו ולא מתעסקים בזה יותר מדי, אבל הם מבינים את האהבת נעורים הזאת שהייתה לנו בתור ילדים שמשחקים, מרכיבים ואז משחקים בלגו, אז הם כאילו שואלים אותי, מה, איזה סט חדש הבאת? אתה יודע, הם חיים דרכי את הדבר, כי הם נשואים שניהם. אז הם חיים דרך הרווק, איזה לגו בנית, אז כן, זה לגמרי. מגניב, ויש לך סיפור מיוחד על איזה סט, סיפור הזוי, סיפור סט שקיבלת מהחלל, סיפור של סט כזה, אתה יודע, שהוא היה בלתי מושג, או שהוא נשבר לך באמצע. שמע, אני יכול להגיד לך שאני כבר בזמן האחרון, אני באמת יודע מאיפה להזמין, גם אם אין, אני מוצא. כן. עכשיו אני מכיר פייסבוק מרקט פלייס, וכל מיני חנויות אחרות שהן לא לגו סטור. אני מזמין בעיקר 90% מהזמנות שלי מהלגו סטור, חד משמעית, אני גם עובד איתם, וגם עליהם אתה יכול לסמוך ב100%. שאר חברות, אתה יודע, תשמע, הזמנתי במקומות אחרים, הגיעה קופסה קצת פגומה, קצת זה, אתה יודע, זה מבאס נורא. במיוחד לבן אדם שאתה יודע, חסר לך חלק בלגו, אתה מאבד את זה. עכשיו יש לי המון ספיירים, אבל אתה יודע, אז אני סומך רק על לגו סטור בדבר הזה. אבל רז, השותף שלי לפודקאסט, נכנסים לפינות, אמרתי לו, תשמע, אני מחפש כבר כמה זמן את הפטיש של תור. נכון, שמעתי על זה באמת שהוא נגמר, הוא אזל. ואני אומר, אין אותו. הם כאילו, אני הייתי במלון, תקשיב כמה נשבר לי הלב, הייתי במלון מרוול. כן. בצרפת. כן. כי הזמינו אותי לפרימיירה של שומרי הגלקסיה 3. איזה גבר. אחי, הלכנו לפרימיירה, אני ודור, הלכנו למלון מרוול, פרימיירה, אחי, פגשנו את הכוכבים, קריס פרט, וראיתי בחנות מזכרות של המלון, בגלל שזה מלון מרוול, אז היה גם לגו, היה לגו, הפטיש של תור, ועוד איזה כמה קטנים, ואת המגן כמובן של קפטן אמריקה. אמרתי, מה, זה יקר, מה, אני אקח את זה עכשיו, אני אסחוב את זה, איזו קופסה גדולה כזאת. בארץ אני אקנה. חזרנו, כמה חודשים אחרי זה, הם דיסקנטיניו את הדבר. אזל. ואני אומר, מה? לא, רגע, שואל אנשים, בודק, לאף אחד אין את הפטיש של תור, מנסה, אחי, אי-ביי, אלי אקספרס, כלום. אמרתי לרז, אז פעם אחת דיברנו על זה, אמר לי, איזה סט היית רוצה? אמרתי לו, תשמע, הפטיש של תור, אבל אין למצוא, אין אותו. אני מנסה, אמרו לי, מה הבעיה? אני אמרתי לו, בסדר, מה הבעיה? אני קונה לך, אמרתי לו, בסדר. אם אתה רוצה אותו, תקנה לי. קנה לי, אחי. מצוין. כן, אחי, מצא מקום. הזמין לי, אחי. הביא לי מתנה. זה משהו שאתה יודע, שאט-אוט לרזי, כן? שהתחתן. ממש ממש לא מזמן, ושי המקסימים. אז כן, אחי, הפטיש של תור היה כאילו המאמץ שמאחורי, אתה מבין? כן. חד משמעית. מגניב. אז מסר לאומה לפני סיום, משהו שאתה רוצה להגיד, אולי לילד חדש שרוצה להתחיל לבנות לגו? לגו זה מגניב. אל תקשיבו לאף אחד, אל תקשיבו למי שאומר שלא, אנשים שלא מבינים מה הדבר, זה כי אין להם, התודעה שלהם לא מספיק מורחבת. להבין איזה כוח יש לה. קוביות האלה, כשהן מתחברות אחת לשנייה, וגם השתקת את המוח וגם יצרת משהו. אתה מבין? יש פה יצירה, זה מדהים. להגיד, אני בניתי את זה, זה הרגשה מטורפת, אתה פתאום מבין קבלנים, וזה כיף גדול, ואם אתם בלחץ או כועסים או משהו, תמיד שיהיה לכם לגו חירום, לבנות אותו, ללשום עמוק. אם כולם היו בונים לגו, לא היו מלחמות, חבר'ה, זה הכי חשוב. ואשתך לעתיד, היא צריכה לבנות לגו? לא חושב שהיא צריכה לבנות, כמו שהיא צריכה להבין. להבין את הדבר, להבין שזה יותר עמוק ממשחק של ילדים. כן. לא צריכה לבנות לגו, לא צריכה אפילו לאהוב לגו, רק צריכה להבין אותי שאני, זה בשבילי משהו שאני לא יכול לוותר עליו. זהו, הבנה, זה כל מה שאני מבקש. יאללה, אליפות, יש לנו את זה. פרה עליך. אחי יקר. אז תודה שאירחת אותי בפודקאסט שלי, בבית שלך. באהבה, באהבה. תודה שאירחת אותי, הפודקאסט שלך, הבית שלי. וזהו, אנחנו היינו אנשים ואספנים, נתראה שבוע הבא. יאללה, ביי, אח שלי. ביי.